שלום חברים וברוכים הבאים לסווטה טרו סופ. אני סווטה, מה שלומכם? היום אשתף אתכם בהכנת סבון שהוא גם כן סוג של קלאסיקה בעולם הסבונאות, כלומר כל סבונאי חייב להכין אותו. זה סבון עם ליפה או לופה. כולנו מכירים ליפה, מוכרים אותה בשוק בדרך כלל בשווקים, ויש בה שימוש רב לצרכים של שיוף או קרצוף של ממש. אם אנחנו נוסיף אותה לסבון, אנחנו נקבל סבון שהוא גם וגם וגם, שהוא גם נותן אקסטרה קרצוף לאלה שאוהבים להתקרצף, הוא גם יקציף לנו סבון תוך כדי השימוש. זה גם כן חומר אורגני, זאת אומרת זה מתכלה ונעלם בטבע, וגם אפשר לעשות בזה שימוש חוזר אחרי שמסיימים להשתמש בסבון, הליפה נשארת ואפשר להתקרצף איתה ולהשתמש בה בעוד ועוד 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 סבונים. בקיצר, משום שהמוצר הזה הוא מגיע מהטבע, אז החלטתי לעשות סבון 100% חומרים טבעיים, צביעה טבעית, ריחות טבעיים. אפרופו, מתחת לסרטון, איפה שהמשולש הקטן הזה שם, אפשר לפתוח את המידע, ויש שם הרבה מה לראות. גם לינקים לחומרי גלם, עם הקודים של הנחות לספקים כאלה ואחרים. יש גם רשימה של הסרטון, זאת אומרת תזמון של הסרטון, ואפשר בלחיצה אחת להגיע לחלק של הסרטון שמעניין אתכם, ולא לחפש בכל הסרטון ולהעביר את העיגול הזה, או אם פספסתם משהו. אפרופו, יש גם לינקים מלמעלה בסרטון, כמו לינק הזה, שאתם לוחצים עליו ללינק הזה, אז אתם מעברים ישירות לסרטון שמופיע שם בשורה. זה פשוט קצת השכלה של יוטיוב, כן? איך משתמשים נכון בערוצים ככלי מידע, ככלי למידה. אני מקווה מאוד שתאהבו את הסרטון, תכתבו בתגובות אם אהבתם ומה אהבתם במיוחד, ואם לא, גם כן, אני פנויה לביקורת. אז בואו נתחיל סבון. אני מתחילה מהכנת ליפה. אני אכין אותה לתבנית כזאת של 8 שקעים, כל שקע 90 גרם, ובסוף הסרטון אני אשים מתכון לתבנית אחת כזאת. אני לוקחת ליפה שהיא רכה, כן? כשאתם בוחרים ליפה בשוק, תבחרו אותה רכה. אני חותכת את הליפה לחתיכות שמתאימות להיכנס לתוך שקעים, בערך 3-4 חתיכות מכל סלייס שאני חותכת, אני חותכת אחר כך שוב, אחרת זה פשוט גדול מדי, והליפה יוצאת מהשקע ואין שם הרבה סבון, יש יותר ליפה. כשאתם רוכשים ליפה, תרכשו ליפה רכה. ליפה שנמכרת באליקספרס היא מאוד קשה, היא לא מספיקה להתרכך בזמן השימוש, וזה פשוט לא נעים, כן, היא ממש כמו נייר זכוכית כזאת, ולא נעימה. התפקיד של הליפה לשפר חוויית המקלחת ולא להיות כואבת ולא נעימה. אני מכינה את הנוזל עכשיו של סודה קאוסטית. אני לוקחת חליטת מרווק קפואה, כמו שאתם מכירים אותי, משלימה טיפה עם חליטת מרווק שכבר נמסה. אני שוקלת את סודה קאוסטית. חברים, מי שלא מכיר או מכיר פחות, סודה קאוסטית זה חומר פעיל, מסוכן לשימוש. צריך לנקוט באמצעי זהירות כשעובדים עם החומר הזה, לשים כפפות, משקפי הגנה, רצוי מסכה אם אתם עובדים עם הפאזה ימית לא קפואה. אם הסודה נוגעת לכם ביד, אז צריך לשטוף עם המים ולא עם חומץ, אחרת יש תגובה כימית של ניטרול, ובנוסף לקביעה כימית מתווספת קביעה טרמית שנוצרת כתוצאה מהריאקציה. בבקשה תיזהרו, זה חומר פעיל מאוד. עכשיו אני שוקלת שמנים קשים שלי בחמות, אימסתי במיקרו, אני משלימה שמן זית ושמן קיק לפי המתכון. המתכון בסוף הסרטון, אני מזכירה לכם. מערבבת הכל טוב, בודקת שאין חתיכות שלא נמסו, מוסיפה חמר לבן, הוא מחזק את הריח שבסבון אנחנו מוסיפים אחר כך, ונותן תחושה מוצקה יותר של סבון בזמן השימוש.
אני מוסיפה סודיום לקטט לפאזה המימית של הסבון. זה מקשה את הסבון, זה מלח, ועושה חילוץ קל יותר של הסבון אחר כך מתבניות. אוקיי, אני בודקת טמפרטורה של הפאזה המימית והפאזה השומנית, ומסננת את הפאזה המימית, כי כשעובדים עם חליטה לפעמים לא רואים אם הכל נמס עד הסוף. אני מגיעה לאמולסיה יציבה, יש לכם לינק עכשיו לסרטון בנושא, ומוסיפה שמנים אתריים, אני מוסיפה לבנדר ומנטה, חצי מזה וחצי מזה, כלומר יחס 1:1. אני רוצה ניחוח פרחוני מרענן שיהיה לסבון שלי. אוקיי, אני מערבבת עם הבלנדר ומחלקת לפי עין לשני חצאים את הסבון שלי. ככה אני רוצה שחצי אחד יהיה צבוע עם קורקום, אני צובעת אותו לצבע כתום. תראו איזה יופי, איך קורקום משנה את הצבע לכתום כזה שמח ומאוד מאוד בוהק. תיזהרו לא לשים יותר מדי, אחרת יש ריח של קורקום בסבון. אני מערבבת עם רקיקן ואחר כך עם הבלנדר בשביל לראות שאין גושים של הקורקום. אפשר לראות שסבון נוזלי ומאוד נוח למזוג אותו לתבניות. נשאלת השאלה למה בעצם למזוג את הסבון לתבניות, למה אי אפשר להכין סבון עם ליפה רגיל בתבנית ארוכה ואחר כך לחתוך אותו ולא לשבור את הראש עם התבניות. הרי ברור שכשאנחנו עושים סבונים בתבניות אנחנו מוגבלים מבחינת כמות הסבונים שאנחנו מייצרים או מכינים בבת אחת. זה רק 8, זה לא 10, זה לא 12, זה לא 80, אז למה בעצם ככה? התשובה היא שליפה מאוד קשה לחתוך אותה אחר כך, היא נשארת קשה, והסבון ממשיך להיות רך, והליפה נמרחת על הסבון בזמן החיתוך. בגלל זה אין מנוס, צריך להכין סבוני ליפה בתבניות אישיות. עכשיו אני מזגתי לתוך התבניות את הסבון, חצי כתום וחצי לא צבוע. אני לוקחת ליפות, את החתיכות שהכנתי מראש, אני מרטיבה אותם בסבון, סוחטת אותם ומטביעה אותם בתוך התבניות, בתוך הסבון. אני לא רוצה שיווצר מצב שבתבניות אין סבון ויש ליפה בלי סבון, כאילו שיש מקום ריק. אחרי שאני ממלאה את התבניות בחתיכות ליפה, אני משלימה את מה שחסר עם הסבון מלמעלה. אז כן, זה קצת מלכלך, צריך לנקות מסביב. זה המינוס בהכנת סבון ליפה בתבניות, הרבה לכלוך מסביב, אבל זה לא נורא. כן, עודף הסבון, כשהוא מתקשה יותר, אפשר להרים אותו בגבעה על הליפה, וזה יהיה מגניב שהליפה היא כזאת מבזבצת מתוך הסבון. על מנת להבטיח חילוץ קל יותר של הסבונים מתבניות אישיות, אני באופן אישי מעדיפה להעביר את הסבונים האלה CPOP, Cold Process, Oven Process, להכניס את התבניות האלה לתנור מחומם, ל-70 מעלות צלסיוס, לכבות את התנור ולהשאיר את הסבונים שם עד שהסבון מתקרר. שמתי לב שככה אפשר לחלוץ יותר בקלות את הסבון מהתבניות. מניסיון שלי זה עובד טוב, יש אנשים שמכניסים למקרר, למקפיא, אני מעדיפה לעשות CPOP. אני משאירה יומיים את הסבון בתבניות, ותראו איך הסבון קופץ פשוט החוצה, ממש כאילו יש שם גומייה או משהו כזה, או קפיץ. אני בודקת כל חתיכה וחתיכה, אם יש מקומות שהסבון בכל זאת לא נכנס שם, שהליפה מנעה מהסבון להיכנס, וככה אני עוברת סבון, אתם רואים החילוץ ממש קל וצבעים מאוד יפים, הכתום הוא כתום והלבן הוא לבן, כזה אוף וייט. הנה תראו, אני גיליתי שיש פה פתח כזה, חור. מה עושים? יש מסביב הרי מלא סבון שנברח על תבנית, כשאנחנו שמנו את הסבונים בתבניות, והיה שם בלגן והיה צריך לנקות, אז נשאר סבון שנשפך מסביב. הסבון הזה הוא במרקם של פלסטלינה כזאת, אז אני עושה מין גושים מגולים, וממלאה את
החללים הריקים שנשארו בגלל שליפה מנעה מסבון להיכנס לתוך התבנית. אני משלימה את הסבון החסר, וככה זה נראה, ממש לא שמים לב שהיה חסר שם משהו. מצד אחד, מצד שני, גם יש אפס פסולת. סבונים שמחים, ריח מאוד טוב, ואפשר לראות את הליפה שמבצבץ דרך הסבון. הנה, אני הכנתי אותם גם מלבניים. אלו תבניות של 100 גרם, האובליות זה 90 גרם, וגם פה אתם רואים, יש איזו חתיכה או שתיים, שיש שם חללים ריקים, גם אותם אני משלימה באותה דרך של פלסטלינה, פשוט את החלקים שהיו ריקים. ברגע שהסבון יתייבש, לא יהיה זכר לחורים. החתמה, זה קצת מאתגר, כי יש ליפה בולטת מצד השני. החתמה היא מושלמת, ואני רוצה עכשיו להחתים את הסבון האובלי מלמטה. ההחתמה גם כאן יוצאת טוב. הנה פספסתי, לא פספסתי, ממש יפה. ההחתמה מושלמת. ואני רוצה לאתגר את עצמי ולהחתים מהצד את הסבון, לראות אם זה אפשרי. כי זה בכל זאת, זה בא במין בליטה כזאת. אז אני בוחרת איזה צעד ומצמידה את החותמת כזאת מצד לצד, מגלגלת אותה, ויוצא די טוב. אם מתפספסת איזה אות בפינה של החותמת, אני פשוט משלימה אותה לפי התמונה. הנה, יוצא מושלם. אז אני עוברת על הסבונים, כי לפי דעתי חותמת מוסיפה לסבון. מה דעתכם, אם עדיף סבון אובלי או מלבני? עכשיו יש לכם פה מתכון של הסבון. המתכון לא מורכב, משמנים וחימות נדירים ומשהו כזה אקזוטי יותר מדי. אם אתם רואים שסבון בחילוץ רך, אז אפשר להשאיר אותו בתבנית עוד יום, אף אחד לא רודף אחריכם. תכתבו בתגובה אם אתם אוהבים סבון עם ליפה. לסבון ספציפי הזה יש ריח מהמם, הסבון הוא מאוד יפה וצבעוני, והוא 100% טבעי. אם אהבתם תנו לייק, ניפגש בסרטון הבא.